אני מבין שאנשים מתקשים לקבל או להבין, אז אני אגיד את זה פשוט ולאט. אנחנו לא נשב עם נתניהו. מספיק ברור. אין שום בעיה לשבת עם הליכוד בממשלת אחדות לאומית. אם נתניהו לא נשב, שיקחו מי שהם רוצים. יולי, גדעון, ישראל, מי שהם רוצים. זה, אפילו הליכוד כבר אומר שהם לא באמת דיברו איתנו, זה ספין, כי נתניהו לא רוצה שהציבור יאשים אותו בזה שהוא הלך לבחירות מיותרות, דקה אחרי שהוא הלך לבחירות מיותרות.